שלושה נרצחים היום בפיגוע ירי בהר אדר, יוסף עותמן, אור אריש ולוחם אגב, סמל ראשון סלומון גבריה, זכרם לברכה, הובאו היום למנוחות. עוד פיגוע נתעב שמפלח לכולנו את הלב, וגם הפעם קיבלנו את סיפורי הרקע שמאחורי הרצח. המחבל היה מדוכא, אשתו עזבה את הבית, ועוד שלל תירוצים שכבר שמענו בעבר. רגע אחרי הפיגוע כבר יכולנו לשמוע בתקשורת את האנשים שהעסיקו את המחבל בהר אדר, מספרים על התקופה הקשה שעברה עליו ועל אשתו, שהרי ידוע שכשיש צרות בבית, אז פשוט יוצאים לרצוח יהודים. אולי כדאי שנפסיק לתרץ או לחפש היגיון מאחורי פיגועי הטרור האלו. הם לא מעורערים נפשית ולא יצאו לרצוח בגלל הצרות בבית. מדובר בשנאה טהורה ובתרבות שמהללת ומחבקת טרור. כשהמחבל הנתעב זוכה ללוויה חגיגית בעירו, מלווה בתזמורת וסוכריות, כשמשפחתו מקבלת אלפי שקלים מדי חודש מהרשות הפלסטינית, וכשילדים מתחנכים בבתי ספר שנקראים על שמות של שהידים, מה הפלא שהם גדלים לרצוח יהודים? ועוד לא דיברנו על התנאים המופלאים אותם מקבלים האסירים בכלא הישראלי. רק אתמול שמענו כאן את זעקת המשפחות השכולות שמבקשות מהמדינה להחמיר את הענישה בתנאי המאסר של המחבלים. אלה שעושים תואר על חשבוננו זוכים לביקורי משפחתות בשפע, ורק מחכים לעסקת האסירים הבאה שתשחרר אותם לחופשי. אבל המאבק הזה לא צריך להיות רק של המשפחות השכולות, הוא צריך להיות של כולנו, כי הרוצח הבא רק מחכה לצאת ולקבל את הפרס שלו.